עצרו אותנו ינדת? ניידת? ניידת? הם אחרייך. ו... פשוט אחרייך, לי. I think... הם אחרייך. They are on me. Anyway, איזה כיף, מקבלים דוח. האמת ששוטרת יפה, חמודה, מתוקה, מושלמת. ועשינו עברה, עשינו עברה. עברנו על שתי פסים לבנים, אנחנו בכביש המת מאילת חזרה למרכז. ונכנסנו לתוך המתחם הזה, 101 קושי, אתם מכירים את זה, אל תרגילו שאני עכשיו... איך קוראים גזענית or something, אבל זה המרכז פה, 101 קושי. And באנו לאכול משהו, וניידת עצרה אותנו. They're on you. מתוקה, אוי, כמה את יפה, הירח כמימון, תביני פה, לא איסטנבול. אוי, אלוהים! את מקבלת דוח באהבה. מאמי, אל תשכח לתת לה נשיקה וחיבוק. ולהגיד תודה. ולהגיד תודה רבה. על הדוח. על הדוח. אוי. תקשיבו. יש? כאילו, אוקיי. עשינו עברה. I guess, כאילו, אבל... אני רוצה לשבת בכביש הזה ולראות כמה אנשים עושים את הפנייה הזאת. כמה אנשים באמת עושים את הפנייה הזאת. כן, yeah, she's probably here and just waiting on people. כי זה מרכז כזה שכולם רוצים לבוא או לנסוע עוד קילומטר בשביל לעשות את הפרסה. אבל הכביש מת, כמו שאתם רואים, ופשוט נכנסנו פנימה לכאן. Crazy, huh? אתם רואים? לפעמים, you just need to give a break to the אזרח. אני פשוט חושבת ש... טוב, מי שרוצה פיפי שזה יש... קיבלת דוח? 250 שקל. 250 שקל, יאללה, תעשו את הטיול במרכז הזה שווה. לכו לשירותים, תלטפו את כל החיות, תעשו כל מה שאפשר לעשות. Another דוח. אתה רוצה לעשות פיפי?